אנו מציינים היום 77 שנים להקמת מדינת ישראל, הבית שלנו שעליו אנחנו מגנים. כולנו נקראנו לדגל וכולנו מבינים את גודל השעה שבה אנחנו נמצאים. העם מסתכל עלינו ויש פה מבחן של נחישות, מבחן של התמדה, מבחן של רוח. ואנחנו פועלים, ואנחנו נמשיך לפעול עד שאנחנו נמגר את האויבים שלנו. וזה בזכות המפקדים, המפקדות, הלוחמות והלוחמים. צה"ל השיג הישגים גדולים ורבים. אני פה יחד איתכם, מתוך תחושת שליחות. עבדתם קשה, נלחמתם קשה, עמדתם במבחנים שלא יהיו כמותם. ביום העצמאות הזה, אני מצדיע לכם.